מורה זה מישהו שמלמד אותי משהו שאני לא יודעת עדיין. אולי, או משהו שאני יודעת, ואת עוד לא יודעת שאת יודעת. ועוד לא יודעת שאני יודעת. אוקיי, נניח. עכשיו, מה שאני מנסה בחוויה שלי לעשות, זה להשיג את התודעה שלו במקום את הידע ולעבור הלאה. נניח, אז? אז אני מבזבזת זמן. בטוח שכך, נו. למה? אז אני מבזבזת זמן. לא הבנתי, מה את שואלת בעצם? אני שואלת, כשאני הולכת... תקשיב, את לא יכולה לסיים לי שאלה באמירה. נכון. אז אני מבזבזת זמן, אז מה השאלה? השאלה שלי, למה ממשיכים ללכת למורים? למה אני? למה? כי את חושבת שזה לא הגיוני ללכת למורים? כן. את בכל זאת הולכת? כן. למה את עושה את זה? כן. כי את לא פועלת לפי היגיון שלך. נכון. כאילו, איזה שאלות אלה? את חייבת לדעת לשאול. אני מנסה ללמוד. בן אדם אומר, תקשיב, אני מבין שמשהו רע, למה אני עושה אותו? כי אתה טיפש. איזה תשובה אתה רוצה שאינתן לך? את תשאלי משהו אחר, את תשאלי, קודם כל, האם המחשבה הזאת נכונה? זו שאלה מעניינת, אם היא נכונה או לא. ודבר נוסף, מה הצד הנגדי? ותגידי, בנוסף, אני חושבת שאני לא עושה את מה שאני מבינה, כי כנראה בתוכי אני לא בטוחה שזה נכון, אז מה הקונטרה של זה? בסדר, כי אם היית בטוחה שזה נכון, לא היית עושה הפוך מה שאת חושבת שנכון. אז בואי אני אשאל שאלה, כאילו... רגע, שנייה. לא, זה בהמשך, כאילו, לגבי... אוקיי. כואבת לי היד, אני בטוח שזה לא נכון. אז? כואב. אז מה השאלה? בהמשך למה שהיא אומרת. אז מה השאלה? בדיוק את השאלה, בדיוק מה שאתה אומר. אני עוד לא אמרתי כלום, אני כל מה שאמרתי לה זה שתדע איך לשאול אותי שאלות. עכשיו תתחיל את השאלה מההתחלה. מה השאלה שלך מההתחלה? האם המחשבה של... רגע, אני רוצה לדבר להגיד לך. את אמרת אמירה, ועלה שאלת שאלה. את סיפרת עובדה, ועל העובדה הזאת שאלת שאלה. ומה אנחנו מסבירים פה? שלפני ששואלים שאלה, קודם כל בודקים את העובדה אם היא נכונה או לא. כאילו, את הבאת איזה קונספט, ואמרת, ואז למה? בוא קודם כל נבדוק אם מה שאמרת בכלל נכון או לא נכון. אז בואי נתחיל מההתחלה, מה את חושבת, בואי נבדוק אם זה נכון או לא, לפני שאת רצה לי לשאלות, okay. בואי נבדוק אם זה שהן נגזרות של ההבנה הזאת, okay. אלא אם כן יש לך שאלה אחרת, שאת מנסה להבין משהו בתוכך, למה את פועלת הפוך מההבנה שלך. אבל אז זה כבר לא משנה מההבנה, את יכולה לשאול באופן כללי, למה אני פועלת אחרת מההבנה שלי. אוקיי, אז מה השאלה, מה ההתחלה? אז אני, להתחיל עם התובנה שלי? תסתכל לתוכך, מה את רוצה לשאול אותי שלי? מה את רוצה לשאול בסוף? בסוף אני רוצה לשאול אם אני יכולה להיות לבד. כן, יפה. עכשיו תסביר את השאלה פה, מסביר פעם את התשובה. וגם התשובה היא שגם לא, בסדר? כדי שיהיה מעניין. עכשיו תסביר את השאלה פעם, נסביר לך את התשובה. מה השאלה? מה זאת אומרת להיות לבד? אם כולם בתוכי, וכולם... את שמעת ממני שכולם בתוכך? בתחושה שלי. אז לא, את אומרת... אם כולם בטוחים, אם בתחושה שלי כולם בטוחים. בתחושה שלי, למה? בתחושה כי שלי. יש הרצאות ספציפיות של למה העולם לא בתוכך. שלך? סברים, מה שאתה רוצה לא בתוכך. כן, אוקיי. אז מה התחלת השאלה? את חייבת לנסח את השאלה. אוקיי. את עוד פה מניחה, אם זה ככה אז איך? אין תשובה. תגידי, אם אני חושבת שזה ככה אז איך? ואז אולי תגלי שמה שאת חושבת לא נכון. מה התחלת השאלה? אם אני חושב שכולם בטוחים, כולל מורים. בוא נשאר מההתחלה, האם כולם בתוכך? האם כולם בתוכי? יפה, בוא נתחיל מכולם בתוכך. מה זה אומר כולם בתוכך? מה זה אומר בכלל כולם בתוכך? הכיסא הזה בתוכך? גם. כן. הסינים בתוכך? כן. על מה הם מדברים עכשיו? על מה הם מדברים אני לא יודעת. אז השנייה, את לא יודעת. והם ששם הם גם בתוכך? או שיש סינים בתוכך? את מתכוונת שהם גם בתוכך? חייבת להתחיל דייק. נכון. יש שם בתוכי, הוא בתוכי. אז יודעת מה היא חושבת? אם היא בתוכך, יש אותה גם בתוכי. זה משהו אחר. כי אז מה אמרת? אמרת משהו אחר. גם הלב שלך בתוכך. מה? אתה יודע מה הוא עושה עכשיו? לא. אבל אני לא אמרתי שאני יודע. אתה אמרת שהוא בתוכך, אבל לא. אני לא אמרתי שאני יודע. לא. מי בתוכי? מה בתוכי? לא, לא מציאו. הוא לא בתוכי. הוא לא בתוכך. התודעה שלי בחוץ. אני אומר, לא, אני אומר מצד הגוף הזה, הגשמי, כדי להמשיך. הגוף הוא לא יודע. לא, מצד להמשיך את השאלה שלה. אוקיי, אוקיי. להמחיש את השאלה שלה, לא מצד התובנה. שגם אם הוא בתוכך, לא בטוח שאתה יודע. בסדר, בסדר, אנחנו מנסים להבין. אתה יודע כל כך הרבה דברים בגוף, שאתה לא יודע מילימטר ממה שקורה. אתה לא יודע במערכת העיכול שלך איזה הורמון יוצא, איזה הורמון נכנס, איזה מערכת. אתה יודע, יש מיליארדי תהליכים, גם במוח וגם בכל מקום אחר.
אז מה שאומר, את צודקת, שהכל בתוכה, היא לא חייבת לדעת מה הסיני הזה אומר. קודם כל, זו זכותה להאמת את זה. אם את חושבת את התשובה שלו הגיונית, אני אין לי בעיה. אני בעד כל התשובות, אני מקבל. היא לא גילתה את זה עדיין, יכול להיות שתגלה בעמיד. יכול להיות, עכשיו אנחנו מתחילים מההתחלה. אז אנחנו מתחילים בעמיד. רק בסביבה הקרובה? אז אתה אומר בעצם שזה... רגע, לא, זה לא אז אתה אומר. אתה אומר זה אחר כך. אלא אם כן אתה אומר, אני רוצה להגיד משהו. ככה זה עובד, מה לעשות? אחרת תהיה טוב ורוב בעולם, וזה לא בהכרחה, אבל אני לא רוצה את זה. אני לא אהיה בעולם הזה. ככה זה התחיל? אני חובה שאין סתירה בין התחושה שלי לבין מה ששאלת. כי עצם זה שאני חשה שכולם בתוכי, זה לא אומר שהסיני יפה ושאו בחיצוני. מה זה אומר? אני לא נגד. מה שאת רוצה תגידי, אני רק מנסה להבין מה את אומרת. רגע, כשאני שואל שאלה אם אותי יודעת או לא יודעת, זה רק כדי להגיע להבנה למה את מתכוונת. בתוכי ולכן, בתוכי ולא, בתוכי וכן, בהסתייגויות. אנחנו רוצים להבין. הסיני לא, ששם לא יכול להיות בתוכך כי הוא תופס מקום. איך הוא בתוכך? איפה בתוכך? בתוכך איפה? באוזן? איפה הוא בתוכך? מי זה עד שהוא בתוכך? נכון. אתה צריך להבין, להגדיר את ההגדרות. אז מההתחלה תתחילי. הייצוג של כל... מה שמבחוץ לי נמצא בתוכי. מוסכם, נניח. וכולל גם מורים, כי הכל. כל מה שקיים, זה אומר כל אדם משוגעים, כל מה שישנו. כן. גם כל מה שיכול להיות. כן. לא כל מה שישנו, גם כל מה שיכול להיות. נכון. כשהאופציה הכל יכול להיות, אז כל האופציה בתוכך. כל. אוקיי, כן. גם היחס. ולכן, אני, מה, למה אני לא... מדברת עם המורה שבתוכי והולכת למורה חיצוני. תשובה. אז את שואלת עכשיו שאלה. את עכשיו שואלת שאלה, למה אני הולכת למורה חיצוני ולא מדברת עם המורה שבתוכי? זה מה ששאלת? אוקיי. עכשיו אז התשובה היא כזאת. אז קודם כל בוא נבין מה קורה. אנחנו מתעסקים בלהבין. לא להבין. התשובה היא כזאת. יש בתוכך אמת, נניח. בסדר? שעד שלא תתחברי לאמת שבתוכך, לא יעזור לך שום דבר בעולם. את יכולה לעמוד מול האמת, לדבר איתה, זה אין איזשהו משמעות. בסדר? בוא נגיד, השכל שלי בתוכך. יש לך את המנגנון בצורת החשיבה בתוכך. עד שלא תפעילי את זה בתוכך, זה לא שלך, זה כאילו. עכשיו, אלא מה? שאת, מסיבות כאלה ואחרות, שזה בפני עצמו, מסיבות כאלה ואחרות, את לא באמת, את לא מקשיבה מספיק, השכל שלי שבתוכך, וגם על זה יש לך פרק בספר, ואם את מקשיבה לי, את קוראת את הספר, זאת אומרת אפילו למורה החיצוני את לא מקשיבה. אבל יש לך פרק בספר. אבל קראת את הפרק, אמרת לא להקשיב. הספציפי הזה? לא, אבל לא, בסדר, לא. אז היא הקשיבה למה שאמרתי לא להקשיב, ולכל השאר היא לא הקשיבה. בסדר, סבבה, אני כבר... אבל כשאתה אמרת שיש אמת בתוכי, אבל אתה יכול להגיד, יש גם שקר בתוכי. נכון, תקשיבי, חכי. יש בתוכך גם את המורה שלך, וגם את המשוגע שלי, שגם הוא אולי יכול להיות נכון. אבל את בסוף התהליך צריכה להיות במקום שמקיף את כולם, את לא אמורה לאחז בזה. אבל בואי נניח שאת אמורה לאחז. עכשיו, מה קורה בסך הכל? כשאת באה לפה, אני בעצם מעורר אצלך להתבונן בתוכך. בסוף את אוכלת, לא אני אוכל. אני רק אומר לך, הנה אוכל, הנה אוכל, תאכלי ככה, תאכלי ככה, תאכלי ככה. אלא מה? שאם תהיה במדבר, אף אחד לא אמר לך שאת יכולה לאכול, אף אחד לא אמר לך איך לאכול, אף אחד לא אמר לך איך לחפש. זה ייקח לך יותר זמן. וגם לא בטוח שתעשי את זה, כי מלא אנשים ניסו ולא הצליחו. מישהו אחר, תראי, אם עכשיו תסתכלי, מישהו המציא פה מנורה, בסדר? המציא. עכשיו, אם עכשיו תשבי, תקרי ספר, איך המציאו את המנורה, בסוף התהליך את תדעי להמציא מנורה, נכון? בעיקרון. תדעי איך לעשות מנורה, בסדר? יפה. עכשיו, אז זאת אומרת שהמידע איך לפתח מנורה קיים בתוכך עכשיו כבר. עכשיו, כמה זמן ייקח לך עכשיו אם נשים אותך ביער למנסים מנורה? לא יודע, אתה יכול 30 שנה, 40 שנה. בא מישהו, אמר לך, תקשיבי, אני ישבתי 40 שנה, בזמן שאת עשית, למדת, התמחת בלייצר נעליים, אני התמחיתי בלייצר מנורה. בוא ניתן לך את מסקנות המחקר, תבדקי, ובסוף את צריכה לדעת לייצר מנורה, ולא נותן לך את הדרך. עכשיו את צריכה לבדוק האם הספר הזה נכון או לא נכון, לנסות לייצר מנורה. אני אומר לך להיות אלוהים, איך? הוא אומר לך את הדרך. עכשיו את אומרת, בוא ננסה לבדוק. את יכולה להגיד לזה, אבל לא בא לי, בוא ננסה לייצר את המנורה לבד. לגיטימי. הבנת? השכל שאומר איך לייצר מנורה כבר קיים בתוכך.
אבל אדם לא השתמש בו. אז בא מישהו שישב חכה, והם נותן לך את הפתרון. אבל כשאני מדבר איתך, או כשהיא מדבר איתך, או כל מישהו שמדבר איתך, זה בעצם קולות בתוכך שמדברים איתך בסוף. ואם נסתכל על זה בפרספקטיבה גדולה יותר, את זה אלוהים, בסדר? וכשאני מדבר איתך, זה באמת את מדברת איתך. כאילו, כי זה אחד. אפילו בחיצוני, לא בקטע שהם בתוכך. בקטע שאני, זה ממש את. כאילו, תחשבי שזה גוף אחד גדול, שזה כמו יד ימין מדברת עם יד שמאל. אז יד ימין אומרת, לא, יד שמאל בתוכי. לא, לא, זה אתה. אתה בתוך, בתוך הגוף האחד. אוקיי. אנחנו נמצאים בתוך חלום אחד, ואני, אחד, ואני כאילו, ואת באותו חלום שלך. את עכשיו, את עכשיו חולמת אותי, אומרת לו, תגיד לה ככה. עכשיו, מה השאלה שלך? עכשיו, האם את יכולה להגיע לזה לבד? כן. מבחינה סטטיסטית, אנשים מגיעים לזה לבד? לפעמים כן, לפעמים לא. אז זה לא הייתה השאלה. אז מה השאלה? זה שאני יכולה להגיד את זה לבד, יכולה. כי היא יכולה, אבל לא יכולה. עכשיו, שאלה. אם אני מעבירה את זה החוצה ונותנת את היכולת של ללמד אותי לך... חמור מאוד. את לא מעבירה שום דבר החוצה. את משתמשת מה שבחוץ כדי להתבונן בתוכך. אם תעבירי את היכולת הלמידה שלך אליי, אז אם תעשית זה ב-100% תהיי כמוני, אם תעשית זה ב-99% זה לא יעזור לך. כאילו, לגיטימי לגמרי, בוא נגיד לדבר על אמונה. אם תצליחי להאמין ב-100% במה שאני אומר, זה יעבוד לך. גם בלי שכל. אבל בתנאי שזה יהיה... מה אכפת לך? את מקבלת את אותו תוצאה. תקשיבי. אם תצליחי להאמין ב-100% במה שאני אומר, זה יעבוד לך. אלא מה? ב-100%, אבל את חייבת שלא יישאר אצלך אפילו טיפת שכל עצמי. אם יש לך טיפה שכל של עצמך, לא עבד. את חייבת 100% להסתכל על המציאות בנקודת מבט של לפני. בסדר? עכשיו. אלא מה? שזה לא עובד. הרבה אנשים ניסו להאמין ב-100% ולא הצליחו. אז אני אמרתי לך, יש טריק אחר. תפסיקי לנסות להאמין, תתחילי להבין. בתוכך. תשתמשי בי כדי להבין. מבינה? זה כמו שאתה מוצא חשמל. למה אתה משתמש בחשמל? הוא נותן לך כן, יש פה מישהו שכשהוא, אני שומעת אותו יותר, אז המוח שלי חושב יותר מופעל יותר. אבל זה עלול למצוא איזשהו פרדוקס. מכיוון שאתה מקצר לי, אני אפסיק להתאמץ, ואני אתן לך, לכל הזה, לקחת את השרביט. נכון, ואין פה פרדוקס. למה אין פה פרדוקס? כי אם העבד רוצה להתאמץ, אז באמת זה בא קשה, כי הוא לא מתאמץ. אבל המטרה שלך זה להתאמץ, המטרה שלך זה בסוף להרגיש טוב, או להבין. מה תחליט בלהתאמץ, נכון? זה כמו, את תביני יותר מהר איך מרכיבים מנורה, נכון? זה באמת בעיה חמורה. מה הבעיה בזה? אז אתה יודע, אתה אומר, מה הבעיה בזה? מה הבעיה בזה? כי אתה בא היום ואומר לי, בהרגשה החיצונית לי, שאתה יודע, אתה יודע...